אני פניתי לרחל בהיריון חמישי, היו לי כאבים ממש חזקים בבטן התחתונה, כנראה איזשהו שריר שתפוס חזק עד כדי כך שלא יכולתי ללכת, וכל צעד שלי היה צעד נורא איטי, וכל צעד היה כאב, ואני בחורה שרצה גם בהריונות, ספורטאית, וזה היה כאב שלא חלף כמה חודשים, ואמרתי לא אכפת לי, אני מנסה, אפילו אם זה אפשר לסחוב עוד חודשיים 3 של סוף הריון, אני הולכת לרחל. עוד משהו שהיה לי זה גם ורידים. אז הטיפול של רחל, תוך באמת טיפול של כמעט שעתיים, הסיר לגמרי כל כאב. זאת אומרת, אחרי הטיפול יצאתי, לקח לי איזה יומיים רגע לאפס את הגוף, ואחרי זה כל הכאב שהרגשתי בכל צעד וצעד עבר לגמרי כאילו לא היה. זה שיפר לי פלאים, אפילו שיכולתי לסחוב את החודשים האחרונים, את 3 חודשים האחרונים של ההיריון, זה שיפר לי פלאים, פשוט הרגשתי שאני לא צריכה לסבול אפילו לא 3 חודשים. לגבי הורידים זה הקל במעט, זה לא העלים אותם לגמרי בטיפול אחד, אבל זה ממש הקל על הכאב. חוץ מזה שרחל נתנה לי גם תרגילים, כדי לדעת איזה דברים יותר נכונים לי כשיש לי ורידים, איזה דברים פחות טובים לגוף שלי, להרים רגליים, ממש התרגילים היו ממש טובים וממש משמעותיים, הקפדתי לעשות אותם עד סוף ההיריון, ובאמת גם לקחתי את זה להיריון הבא אחריו. בהיריון השישי חזרתי לרחל בחודש לפני הלידה, באמת רק בשביל להתפנק. אמרתי לרחל, אני לא רוצה תרגילים, אני רוצה להתפנק. אז היא באמת פינקה אותי, וגם הייתה לי חוויה טובה מהפעם הראשונה שהייתי אצלה, וגם הורידים אמרתי, על הדרך אם תוכלי להקל עליי על הורידים, זה גם יהיה טוב, אז היא גם נתן עוד איזשהו איפוס כזה קטן לורידים, שוב לא אלים לגמרי, אבל כן הקל. אני ממש הייתי שמחה להמליץ באמת לכל מי שמתלבטת. גם אני התלבטתי ואמרתי, יאללה, בהיריון החמישי זה עוד 3 חודשים תסבלי, 3 חודשים לא קרה כלום. ובהיריון השישי אמרתי לעצמי, יאללה, עוד חודש וחצי תסבלי, לא קרה כלום. אני פשוט חושבת שיש טיפול, יש פתרון לכאבים, לדברים שעוברים עלינו, ומגיע לנו רגע לעצור, מגיע לנו שיטפלו בנו, זה לא סתם, זה באמת מגיע לנו שמישהו מקצועי יעשה את זה עבורנו, רגע יאפס את הגוף, רגע יעשה ריסטארט לכל המערכת, כי בסוף אנחנו סוחבים בתוכנו חיים, והחיים האלה לפעמים מכבידים באמת, כאילו על הורידים, על הגוף, על האגן, על הרגליים, ובאמת אנחנו לא צריכות לסבול. אני אחרי 2 הטיפולים, באמת, במיוחד אחרי הטיפול הראשון שבאתי עם כאבים נורא חזקים, וקושי ממש רציני בללכת, זה פשוט שיפר לי את זה, זה העביר לי את הכאב, וכל כך שמחתי שהלכתי, והשקעתי את הכסף הזה, והשקעתי את הזמן הזה, בשביל באמת לא לסבול את סוף ההיריון הזה, ולא שאיכות החיים שלי לא תרד. אני באמת ממליצה, וזה שווה, באמת זה שווה כל שקל.